בנושא ההתבוללות. אולי רק כדי להציג את עצמי, ירדתי מהארץ בשנת 89 וחייתי בארצות הברית, תקופה של בערך כ9 שנים. כשבמסגרת החיים שלי בארצות הברית טבלתי לנצרות, אמרתי את דתי, התחתנתי בנישואי תערובת, ולימים מצאתי את דרכי חזרה, חוזר הביתה, עוזב את החיים בארצות הברית וחוזר אל יהדותי, אל הזהות היהודית שלי. אני רציתי לשתף אתכם בכל מיני חוויות שעברתי, ובעיקר תובנות בנושא ההתבוללות. כשחייתי בתקופת ניו יורק, בתקופה הראשונה כשהגעתי לארצות הברית, היינו חבורה של חיילים, לוחמים, קצינים, שהחלטנו לא להיפרד, אלא להיות יחד, ולנסות להצליח, אולי אפילו ביחד, בעסקים. ולימים, כשאני מתבונן ומסתכל על כל החבורה, חבורת הלוחמים הזאת, קצין קשר, קצין מודיעין, לוחמים של צה"ל, הכשיר, ואני מסתכל ורואה שאנשים האלה לא חזרו לארץ, אלא פשוט מצאו את דרכם בחו"ל. הילדים שלהם כבר לא מזהים את עצמם כיהודים. והנושא של ההתבוללות הוא בנפשנו, מפני שאנחנו כעם המזרח התיכון מנסים להתמודד עם הבעיות הקיומיות שלנו, ואולי נוכל אפילו לנצח את האויב שמנסה איכשהו לחלות אותנו מעל פני האדמה, ואנחנו נדמה לנו, ואולי נדמה גם לחיילים, שבעצם האויב זה האויב הערבי, האויב הישמעאלי, אבל מעבר לזה, הרבה לוחמים וחיילים אינם מבינים שבעצם יש פה מלחמת תרבויות נוראה, והם אינם בהכרח מוכשרים להתמודד עם הבעיה התרבותית הזו, ועם בעיית הזהות הזו, וכאשר הם מגיעים לטייל בכל מיני מקומות באירופה, ארצות הברית, בסופו של דבר מאבדים את זהותם. מי שטבע לנצרות וכמי שלמד נצרות, לדבר על התפיסה או השקפת העולם הנוצרית, ולנסות להבהיר מה קורה לאדם שמתבולל מבחינת התפיסה הנוצרית, איך העולם הנוצרי מקבל אותו. היו 3 נביאים בכנסייה, ולפני כ-1600 שנים, לאבות הכנסייה קראו אוגוסטין, טריטולין ואוריג'ן, והם כשלעצמם כינסו את אבות הכנסייה ושאלו שאלה מהותית ויותר. אנחנו הנוצרים החלפנו את העם היהודי. אנחנו אנשי האמת, ונתנו מהיהודים את האמת. מעתה כל הברכות של התנ"ך הן שייכות לנו ולא ליהודים. הנבואות של הנביא ירמיה והנביא ישעיה שייכות לנו. ולפיכך השאלה התיאולוגית הטבעית שנותרת על הפרק זה מה פתאום העם היהודי קיים. על מה ולמה אלוקים משאיר אותו, הרי זה ברור שבדרכי טבע הוא לא אמור להיות קיים, זה עם שעובר תהליכים מאוד קשים, הוא עם חלש, עם קטן, עם נרדף, עם שנוא, וכשמדברים על שנאה זה אינקוויזיציה ושואה ורדיפות ועילות דם ומסעות צלב ועוד הרבה דברים כיוצא בזה. עם שעבר התמוטטות תרבותית, פעמיים חורבנות בית, דיאספורה, פזורה בעולם, אקזייל, גלות, אסימילציה, התבוללות. מה פתאום ברור שאלוקים שומר על העם הזה? מה פתאום, מה יש לו בתוכנית הבריאה עבור העם הזה, מה הוא מתכנן עבורו? וכמובן שהם מחליטים שמכיוון שהאמת נמצאת אצלהם, צריך למצוא סיבה בתוכנית האלוקית מדוע העם היהודי קיים. לפיכך אבות הכנסייה מחליטים שהעם היהודי, שראה את כל המאורעות בירושלים, את תקומת הנצרות ואת אותו האיש, ישו, ולא קיבל את הנצרות ולא קיבל את עקרונותיה ודחה את ישו, יישאר for everlasting and evermore, לנצח נצחים, נרדף ומושפל בגלות, הוא לעולם לא יחזור לארץ ישראל, הוא לא אמור לחזור לארץ ישראל, הוא לא זכאי לעצמאות מדינית, ובכך הוא יעיד בים סבלו ובדמו שאלוקים נטש אותו, ובחר בנו, אנחנו הנוצרים, כי
הם לא יותר יעקב כפי שהם היו עד עכשיו, הם הופכים להיות עשיו, ואנחנו מתחלפים היהודים, אנחנו הופכים להיות יעקב, אנחנו נקבל את כל הבלסינג, את כל הברכות של התנ"ך. מובן שהמבוכה הגדולה התחילה עבור הכנסייה הייתה בשנת 48' מקום מדינת ישראל, כאשר פיוס ה-12, האפיפיור שהכנסייה מעוניינת להכריז עליו כקדוש, שיתף פעולה ודיבר בהצהרות לפני ואחרי היטלר, ואפילו סייע בהברחת נאצים לעיירות ברזיל וארגנטינה בשנת 46' כדי שלא יביאו אותם למשפטי נירנברג. והוא עומד לפני כל העולם הנוצרי ומסביר שכנראה נצטרך להסביר את טענת אבות הכנסייה, אוגוסטין, טריטולין ואוריג'ן, שהם כנראה התכוונו שהעם היהודי שנזנח על ידי אלוקים והושלח לחושך החיצון, הוא איננו העם הנבחר יותר, אנחנו החלפנו אותם, אבל על כל פנים הם יחזרו חזרה לארץ ישראל, אבל הם לעולם לא יחזרו לירושלים, כי ירושלים היא עיר הקודש, שם היה הקרוספיקשן והרזורקשן, הצליבה והתקומה של ישו מן המתים, ולכן היהודים לא יחזרו לבנות את ירושלים, אנחנו הנוצרים נבנה את ירושלים. ירושלים היא אבן הבוחן. למעשה, בשנת 48' עוד ירושלים לא נכבשה, והיה אפשר לומר את מה שאמר פיוס ה-12, וכך לוקחים טיפקס ומוחקים את הנבואה במסורת הכנסייה של אוגוסטין, טריטולין ואוריג'ן, עושים correction to the prophecy, תיקון הנבואה, מתקנים אותה, יהודים שנזנחו על ידי אלוקים יחזרו חזרה לארץ ישראל, אבל לעולם לא לירושלים, כשבעצם בשנת 67' עם כיבוש הרובע היהודי, כיבוש הכותל, הכרזתו של מות תגור הר הבית בידינו, לפתע פתאום עומד כל העולם הנוצרי נדהם בהלם, ושואל את עצמו מה קורה פה. פיוס ה-12 כבר לא היה בין החיים. האפיפיור באותה תקופה ניסה להסביר את הדברים, הוא טען שנבואה חייבת להתגשם. Prophecy must be fulfilled, נבואה חייבת להתגשם, אם היא לא התגשמה זה אומר שהיא פשוט איננה נבואה, לא נוכל להותיר אותה במדרגת נבואה, נצטרך להוריד אותה למדרגת rumor, שמועה בלבד. וכך בשנת 67, הנבואה האחת והיחידה של הכנסייה ששרדה כ-1600 שנים מתקופת אבות הכנסייה, השתנתה, ומעתה היא איננה נבואה אלא היא שמועה בלבד. כמובן שהיהודים חזרו לירושלים, ולאור הדברים שאני מציג בפניכם, הדסטיני, הגורל של העם היהודי, ברור. מבחינתה של הכנסייה, הוא עם שהיה צריך לסבול. הוא עם שצריך לסבול מכיוון שהוא ראה את כל המאורעות, והוא דחה את עקרונות הנצרות, ולכן הוא צריך להיות גם קיים, גם לנצח נצחים, וגם לסבול כדי להיות מושפל ונרדף, ובכך תוכח צדקתה של הכנסייה של replacement of theology, החלפת הבריתות, לא יותר ברית עם העם היהודי, אלא ברית עם הכנסייה, עם the body of the church. כמובן שלפיכך אדם שקם ומתבולל, מבחינתה של הכנסייה אם מתבולל והוא לא יתנצר, אז כמובן הוא לא מקובל, החטא רובץ עליו. הוא עדיין יהודי שאשם ברציחתו של ישו, אם הוא לא אשם ברציחתו של ישו, אז על כל פנים הוא מהעם היהודי, והוא לא נסלח ואין לו סליחת חטאים, הוא יסלח אך ורק אם יקבל את עקרונות הנצרות ויתבול. על כל פנים, כל זמן שהוא לא טבל אף על פי שהוא יתבולל, הוא בעצם מהווה בעיה, ואין לו סליחת חטאים, הוא בסך הכל עדיין לא מקובל בכנסייה, ועדיין שנוא על ידי הכנסייה. כשלמעשה, בתקופה שקודם, תקומתה של מדינת ישראל, או קודם השואה, כבר בגרמניה כ100 שנה לפני תקופת ההשכלה, כ100 שנה קודם השואה, היו יהודים שסברו שאולי באמת אנחנו נוכל לפתור את בעיית האנטישמיות. אולי אפשר לפתור את בעיית האנטישמיות שאותה שואף כל כך העם היהודי לפתור על ידי התבוללות. אולי התבוללות היא הפתרון. היו אנשים שראו בהתבוללות השקפת עולם ודרך,
לנסות לפתור את בעיית הסבל של העם היהודי, אולי התבוללות. ולמעשה כך התחילה תנועת ההשכלה דווקא בגרמניה, כ100 שנה קודם השואה, בברלין. ולמעשה הייתה התבוללות יחידית, היה יהודי בביתך, אדם בצאתך, ולאט לאט התחילה התבוללות של יחידים. כאשר בעצם שואת אירופה הוכיחה לעין כל שבעצם אומות העולם לא מקבלים את המתבולל היחידי, והשאלה הייתה מה עושים מכאן, מה הלאה, איך פותרים את בעיית הסבל והאנטישמיות ושנאת היהודים. ג'ורג' לויד כותב, אחד מהוגי הדעות על האנטישמיות, מכל מיני הקנאות המשתוללים בטבע האדם, אין לך דבר כל כך מטומטם כמו האנטישמיות. לגבי הקנאים הללו, אין היהודים כיום יכולים לעשות שום דבר אשר ירצה להם. אם הם עשירים, הם נתונים לגזל. ואם הם עניים, הם נתונים לבוז. אם הם מצדדים במלחמה, הרי זה מפני שהם רוצים לנצל את ריבות הדמים של הגויים להנאתם. אם הם דורשי שלום, הרי זה מפני שהם פחדנים בטבעם או בוגדנים. אם היהודי יושב בארץ זרה, הוא נרדף ומגורש מתוכה. ואם הוא רוצה לשוב לארצו, מונעים זאת ממנו. בעצם המסתורין של האנטישמיות לא נפטר. יש פה איזשהו שורש לא מובן, תיאולוגי עמוק, שרבי שמעון בר יוחאי, ורש"י מביא אותו בפרשיות השבוע, אומר, אל תשאל את אומות העולם למה הם שונאים אותך, הם לא ידעו לומר לך. עשיו שונא ליעקב על החי, זה כוחות בטבע, הם קשורים להנהגה האלוקית, ובעצם גם אומות העולם לא יודעים בעצם למה הם שונאים, זה משהו נסתר, זה קשור למסתורין של היקום, להנהגת הקדוש ברוך הוא את עולמו. ובאמת, כדי להבין את הנקודה הזאת יותר טוב, כמו שאנחנו ניגע בנקודה וננסה להסביר את המסתורין, מה התפקיד של הדברים בהנהגת הבורא, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, איך הוא משתמש באנטישמיות. אבל הגמרא בעצמה כבר מדברת על זה שכאשר ירדה תורה לעולם, למה נקרא שמו סיני, הר סיני, מפני שכשירדה תורה לעולם, ירדה שנאה לעולם. שם נעוץ איפשהו ההסבר, אנחנו נוכל עוד מעט לגוע בזה בצורה יותר מדויקת ולחשוף את המסתורין של האנטישמיות, וכך גם את הפתרון. אבל לפני כן, אם נחזור לרגע, אחרי שואת אירופה בעצם הוכיחה להרבה משכילים שבעצם ההתבוללות היחידית איננה מתקבלת בקרב האומות. אולי צריך לחשוב על דרך אחרת להתבולל, אולי התבוללות קולקטיבית, אולי קהילתית, כמו שחשבה אולי הרפורמה. והיו קהילות שעזבו את גרמניה והיגרו לארצות הברית, ובאמת עברו איזשהו תהליך של דיפוזיה, כאשר בתי הכנסת שלהם הפכו להיות מאוד מאוד דומים לכנסיות. ואט אט אפשר לראות היום מודעות בבתי כנסת רפורמיים. אני הרבי, תמורת סכום מסוים מוכן לחתן אותך בכנסייה, מוכן אפילו לשמוע את הדרשה, אני טולרנטי, אני סבלני, של הכומר בכנסייה. מתוך עצמי אני אומר שכשהייתי בארצות הברית והייתי בתהליכים של תשובה, הגיע ערב יום כיפור ואני הייתי ממש בשלבים התחלתיים של תשובה. רציתי לחזור חזרה ליהדותי, לזהות היהודית שלי. והגעתי לבית כנסת השלט שהיה כתוב עליו מאונט סיני, מה יותר יהודי מזה, הר סיני. נכנסתי והתבקשתי לשלם. כבר עם דמדומי חמה, כבר הכל נדרה, ונאלצתי לחזור הביתה כדי להביא כסף ולשלם. והבנתי את זה, אוקיי, כנראה צריך לקנות את המושב, מי יודע, לפעמים קונים. רק קצת חשבתי שאולי כבר נכנס כיפור, ואולי כבר היה צריך להתחיל כל נדרה, והחג כבר התחיל, ומה פתאום כסף עכשיו. ואז נכנסתי, ואני רואה שאנשים מגיעים תיקי ג'יימס בונד ומתיישבים, נשים כגברים כאחד, זה נראה כמו אולם קולנוע בערך. ופסנתר כנף גדול לבן עומד על הבמה, ושתי זמרות אופרה עולות ושרות כל נדרי אופראי מדהים. ניסיתי למצוא איזשהו רמז שאולי מדובר בבית כנסת, כי כבר התחלתי להסתפק במה מדובר. ובאיזשהו שלב הרב עלה, והוא נראה ממש כמו, לא, אולי כמו האפיפיור, רק עם בגדי לבן לכבוד כיפור.
והוא דיבר על הקהילה ועל אחדות הקהילה, וניסיתי למצוא איזשהו רמז שאולי נמצא בבית כנסת, אבל לא יכולתי למצוא ולו רמז אחד. ובסופו של דבר, מיד אחרי השיחה הזאת, חשבתי שאולי פתאום ירצינו ואולי יתחילו התפילות, אבל לא. בזה הסתיים כל הטקס, וראיתי שאנשים מתפזרים, עולים על הרכבים שלהם ונוסעים, ואז הבנתי שבעצם נקלעתי אחרי בירור לבית כנסת רפורמי. הנקודה היא שאומות העולם לא מקבלים אותנו כבודדים. הם לא מקבלים אדם שהוא נטע זר, אין לו מרקם חברתי, והוא לא מביא איתו את הקהילה ולא את המשפחה, והוא פתאום בא ומנסה לפתור את הבעיה שלו. הם מבינים שזה הבעיה שלנו, שאנחנו קולטים שהיהדות שלנו היא הבעיה שלנו, ואת זה הם שונאים. אגב, יש עדויות לכך שדווקא המתבוללים בגרמניה, אולי היהודים, שונאי היהדות שלהם, היו שנואים יותר על הגרמנים מכל יהודי אחר. הם ראו בכך איום, ויש לכך עדויות גם בחוקים שקבעו הנאצים, כמו למשל, אחד מהחוקים היה להעמיד 2 חיילים ביום שבת, בכניסה לחנות של יהודים, כדי שאף אחד לא ייכנס לקנות. מסיבה אחת, היהודים פתחו את החנויות, והגרמנים לא כל כך אהבו את זה. הם רצו גם להבדיל בין יהודי ללא יהודי, ולכן הם עשו את מה שהם עשו. הם רצו להדגיש את השוני, כשזה מאוד הפריע להם שאנחנו מנסים לא להיות שונים, אלא להתמזג בתוכם, לפתור את הבעיה היהודית, כי אנחנו מנסים לפתור איזושהי בעיה, יהדות זה בעיה, אנחנו קולטים, משדרים להם שיהדות זה בעיה, אנחנו מנסים לפתור אותה. אנחנו מנסים למצוא את הפתרון הסופי, והם מנסים למצוא עבורנו פתרון סופי, כמו שלהם נראה, ולא כמו שלנו נראה, כי הם לא אוהבים את הפתרון הסופי שאנחנו מוצאים לעצמנו. אולי הם משדרים משהו אחר, אולי הם משדרים אור לגויים, אולי הם משדרים משהו אחר, דבר אחר לאומות העולם, הם מתייחסים ליהדות שלנו אחרת, או יותר בכבוד, אבל בכך הם רואים הודעה גמורה, שאכן להיות יהודי זו בעיה שצריך לפתור אותה, אבל אל תפתרו אותה על חשבוננו. אנחנו לא רוצים שתפתרו את בעיית היהדות שלכם בתוך התאמות בתוך החברה שלנו, תוך לקיחת הפוזיציות, לקיחת הנשים שלנו, לקיחת המעמד שלנו החברתי. אגב, בראשית תנועת ההשכלה, כשיהודים שאלו בגרמניה מדוע אנחנו שונים, מדוע אנחנו שנואים, התשובה הייתה ברורה. הסיבה היא פשוטה, מכיוון שאתם שונים, אתם לא מעורבים בחברה ולא מעורבים באוניברסיטאות, באקדמיה, בשוק, מתפרנסים מפרנסות אוויר, בולשביקיות כאלה ואחרות, ויודעים ניסו לפתור את זה ולהתמזג. מובן שבאיזשהו שלב לקחו את כל היהודים, וזה כלל כל סוג של יהודי שהוא, כפי שהוא נראה, והובילו אותו לאן שהובילו אותו, במשרפות, באושוויץ ובכל. כך נוכחו לדעת יהודים שבעצם גם התבוללות שנמשכה דורות, בסופו של דבר לא הועילה לפתור את בעיית הסבל של היהודי, יותר מזה, יצרה אותה. מתברר שבכל פעם כשאנחנו מנסים לחצות את הקו האדום ולפתור את בעיית הסבל שלנו, אנחנו יוצרים בעיית סבל נוראה יותר, אנחנו חוצים את הקו ולא רוצים להיות בתוכנית הבריאה יהודים כפי שאנחנו. אתם עדיי נאום השם, ואני להביא את הבשורה האלוקית לעולם, להאיר, להיות אור לגויים. אנחנו מנסים להתכחש לזהות שלנו, לחצות את הקווים האדומים. אז כמובן שאנחנו ממיתים על עצמנו אסון גדול יותר, היה לנו לפחד מבורא עולם יותר מאשר מאומות העולם, מה שלא עשינו. אני אולי רוצה לספר איזשהו סיפור קצר ששמעתי מהרב ואליס, מנכ"ל תנועת ערכים, לפני שנים כשהגעתי מארצות הברית. והרב ואליס, מנכ"ל תנועת ערכים, ידע מי אני, מה אני עושה. אני הייתי איפשהו מיסיונר בפלורידה, יצא לי להתמודד בוויכוחים מול רבנים, כמו רב יוסף יגן והרב עזריאל טאובר, לא מהצד הנכון של המתרס, אלא מהצד הלא יהודי של המתרס, כאילו מנסה לגונן על העמדות הנוצריות. וכשהגעתי לארץ וחזרתי בתשובה, אז אמר לי, בבקשה, אל תתחבא, בוא תכתוב את מה שאתה יודע.
ואני ישבתי אצלו במשרד בבני ברק, והוא רצה לספר לי סיפור. הוא סיפר לי על בחור שעזב את הארץ בגיל 24 לערך. קראו לו דניאל, ואני מזכיר לו אותו, את הבחור הזה. והוא למד תיאולוגיה באוניברסיטה, ויום אחד הוא החליט פשוט להמיר את דתו. והוא מרים טלפון לרעננה, אמא שלו גרה ברעננה, והוא מודיע לה חגיגית, אמא, תראה, אני החלטתי להתנצר, אני החלטתי להתחתן עם בחורה בשם ננסי, היא לא יהודיה, היא נוצריה קתולית. תראי, אם את מסכימה, אז נהדר, אני אבוא לקבוע, אני רוצה לבוא לארץ לשבועיים, לקבוע מלונות, ירח דבש, ואם זה לא מוצא חן בעינייך, אז אין שום בעיה, אני אשאר בארצות הברית ואני אתחתן, את לא חייבת לבוא. אמא כמובן פרצה בכי, היא לא יכולה לעמוד בזה, איך הגעת לזה? כמובן שהוא קיבל חינוך קצת רחוק מיהדות, הזהות שלו היהודית הייתה לא ברורה, והיא מרימה טלפון לרב ואליס, ושאלת אותו מה עושים? הוא אמר, אני הרגשתי פשוט הברירה האחרונה, ברירת המחדל של אותה אישה. כאילו, זהו, אם אני לא נותן מענה, אז אין מי שייתן מענה. וחשבתי לעצמי מה אני יכול לעזור לאישה הזאת, אז אמרתי, רגע, את חינכת את הילד שלך 24 שנים, ולא נתת לו זהות יהודית מספקת, ולא חינוך יהודי, ולא קשרת אותו לזהות היהודית, ולא מספיק תנ"ך, הוא לא ידע גם למה להישאר בארץ. ובסופו של דבר הילד הזה קם והחליט לעשות את מה שהוא עושה, והיום את בוכה. אז הוא בא לארץ לשבועיים, ואני אמור לתקן 24 שנים של מחדלים בחינוך. איך אני יכול לעשות את זה בשבועיים? אני קוסם? יש לי יכולות מיוחדות? הוא אמר שכנראה אין לו פתרון, והיא סגרה את הטלפון, ובמשך הימים הקרובים, הרב אליס פשוט מהרהר בדברים, והוא חושב, הוא יוצא עם החברים שלו לחוף הים, ופשוט לא יכול לגלוש, זה לא מסתדר לו, משהו לא בסדר, זה מפריע לו. הוא חשב לעצמו, רגע, מה עשיתי? אין לאישה הזאת שום ברירות, אין לה שום כלים להתמודד עם הסיטואציה, אם אני לא אמציא לה שום פתרון, אז זהו, אז לה אין דרך להתמודד. והוא מרים אליה הטלפון, הוא אומר לו, תשמעי, הילד הזה הוא ילד טוב, הוא ילד מאוד טוב, הוא נשמה טהורה. זה הבן שלי, הוא רק פשוט טעה בדרך. ככה אומרת לו האמא, טוב, מתי הוא בא לארץ? ואני יודע לך מתי הוא בא, ואנחנו נקבע. הוא ביקש שכשהוא מגיע לארץ אז להודיע לו, ואנחנו נתאם מה לעשות ואיך להיפגש או מה להגיד. כשדניאל הגיע לארץ, אז האמא הרימה טלפון לרב אליס, והוא שאל אותה, תגידי לי, אם תשלחי אותו עם רשימת קניות למכולת הסמוכה ברעננה, הוא ילך, הוא יקנה? כן, כן. אז בוא נקבע יום רביעי, במקום שאני אעשה קניות לשבת בהרצליה, אני אעשה קניות ברעננה. טוב, אולי בשעות הבוקר, בוא נקבע בשעות הבוקר, באיזה שעה קובעים, הסופר נמצא ברחוב כזה וכזה. לא, הבן שלי לא יקום כל כך מוקדם, אולי אחר הצהריים. ובסופו של דבר, הרב אליס מגיע, הוא מזהה את דניאל, מסתובב שם לפי הטישרט האדום שאמא הכינה לו מראש, ערב לפני כן, לפי הליווייס 501, תווית כתומה וסניקרס, שיער בלונדיני גולש וארוך, בחור רזה, דק, גבוה, והוא רואה אותו, הולך למדפים, ניגש ומוריד כל מיני, לפי הרשימה מסתכל כמו יקה פוץ, מוריד מהמדפים את מה שצריך, והרב אליס גם כן קנה את מה שהוא צריך לקנות. באיזשהו שלב דניאל ניגש לקופה, וגם הרב אליס מיד אחריו. והוא משך לו בגבו, הוא אומר לו, בחורצ'יק, תסלח לי, אני שכחתי טונה, אפשר שאולי תשגיח לי רגע על הקארט, על העגלה שלי, אני הולך לרגע להביא טונה, שבת בלי טונה, זה לא שבת. והוא אומר לו, בסדר, אין בעיה, שום בעיה, והוא הולך. חוזר אחרי קצת זמן, בינתיים התור מתארך, ויש עוד עגלות ועוד עגלות, והרב אליס עוקף את כל התור ומגיע ישר לעגלה שלו, ממש מאחורי גבו של דניאל. הוא אומר לו, תודה רבה, תודה רבה. הבחור הזה מרים את היד, כן, בסדר, שום דבר. ואז הוא
פונה אליו, הרב ואליס פונה אליו בשיחה ואומר לו, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך, הוא לא יודע את שמו, אני רוצה לשאול אותך, זה בסדר מה שעשיתי? אולי זה גזל תור, אולי אני צריך לגשת לתחילת התור, מה אתה אומר? הוא ניסה להיכנס איתו בדברים, והבחור הזה פתאום מתרעם, אוי, שאתם, מה אתם עושים? אתם החרדים, איזה שטויות, על מה אתה מדבר? שב, תהיה רגוע, תהיה בשקט, מה אתם כל דבר, כאלה קופצניים, נכנסים לשרוכי הנעליים ולכאלה מצוות קטנות ופרטניות. בגלל זה אני לא אוהב את היהדות. הוא אומר, איך אתה מדבר? אתה יהודי? איך אתה מדבר? הוא אומר, אני לא יהודי לעוד הרבה זמן. אני באתי לכאן לאיזה ביקור קצר ומספר לו שהוא עומד להתחתן, ועם לא יהודייה, ומלוני או ננסי, לא בדיוק זוכר. אז הרב ואליס אמר לו, תשמע, תראה, אתה נראה לי דווקא בחור אינטליגנט. בחור אינטליגנט זה אדם שלא מאבד שליטה. אתה נראה לי מאבד שליטה, אתה יודע בכלל על מה אתה מוותר? מה זה בכלל יהדות? תראה, מה זאת אומרת? אני לומד באוניברסיטת תיאולוגיה, למדתי את כל הדתות, בודהיזם, מהיאנה, הינדואיזם, ת'ראוואדה, בודהיזם, ועוד כל מיני דתות אחרות. כן, אבל יהדות למדת. לא, את זה לא למדתי, אבל אני חייתי פה ברעננה, אמרתי, אתה לא מבין. אתה הולך לוותר על משהו שאתה לא יודע מהו. אז אם אתה לא יודע על מה אתה מוותר, אתה מאבד שליטה. תראה, אתה בחור אינטליגנט. אני אציע לך משהו. אנחנו עושים סמינרים בירושלים, ואתה תבוא, תיכנס, תשמע שיעור בנושא דתות של אולי דוקטור שלום סברניק או כל רב אחר. ותחליט, מקסימום לא מוצא חן בעיניך, אתה בדרך לאילת, בסדר, אז תמשיך הלאה, מפתחות בפנים. לי יש את העולם הבא שלי, ולך יש את העולם הבא שלך, ולכל אחד יש את העולם הבא שלו. אתה תחליט מה אתה עושה עם עצמך, אבל לפחות תשמע, תן לעצמך צ'אנס, להבין על מה אתה מוותר. הבחור הזה אומר לו, תודה רבה, הוא פשוט תחליף צבעים, הרב ואליס אומר לי במשרד, פשוט הרגשתי שאיבדתי את הבחור הזה. אולי הייתי עשיר מדי, אולי הייתי צריך לדבר איתו יותר ברוך, ואולי לקשור איתו קשרים, ולנסות אולי טיפה לדבר איתו על יותר מאוחר על זהות יהודית, אולי הקדמתי את המאוחר. אבל באותו יום רביעי, כשהיה סמינר בירושלים, פתאום אנחנו רואים בלובי, בחור נכנס, בלונדין עם שיער ארוך, ואני מזהה אותו. אני ביקשתי מהפעילים של ערכים, ביקשתי שישימו לב על הבחור הזה, ויתנו לו את כל מה שהוא צריך, אם צריך חדר, אז שיתנו לו חדר, ושיסבירו לו, ויש לו שאלות, יש לו הרבה שאלות. דניאל נכנס לאחד מהשיעורים. הוא ראה שהחבר'ה הם ממש כמוהו, הם עם עגילים ושערות, חבר'ה עם ג'ינסים קרועים, כזה פריקים כמוהו. הוא מאוד נהנה מהאווירה, ושם לב איך שבעצם איזה דחליל אחד קטן, רב קטן צ'יק, עומד מול ציבור גדול של 30 חבר'ה, וכולם ככה תוקפנים ושואלים אותו שאלות. תמיד הוא חשב שעושים פה שטיפת מוח, אבל הוא פתאום מגלה להפתעתו שבעצם, מה זאת אומרת, יש פה אדם אחד דחליל קטן, וכולם תוקפים אותו, ובעצם אנחנו פה הכוח, והוא עונה על השאלות. והוא מיד אחרי השיעור נשאר, והוא נשאר אל תוך הלילה, תוך השעות הקטנות של הלילה. החבר'ה הפעילים של הערכים סידרו לו חדר במלון, ולמעשה הוא נשאר עד תום הסימפוזיון, עד הסימפוזיון וסימפוזיון. זה מין טקס כזה שבו כל מי שרוצה איפשהו לומר את החוויות או הרגשות שלו, מה הוא מרגיש כלפי היהדות בסוף הסמינר, קם עולה, מקבל על עצמו, לא מקבל על עצמו, מספר את החוויה. ודניאל ביקש, הרים את היד וביקש לעלות על הבמה. הפעילים של הערכים שם הבינו שמשהו פה הולך לקרות, זה לא, הבחור הזה ברור, הוא סגר כבר חתונה, הוא גם לומד תיאולוגיה, מן הסתם הוא סתם רוצה, הוא יכול לטרפד אולי את הסמינר, לא יותר מזה, אבל הבחור הזה עלה, הוא ביקש את המיקרופון, הוא ביקש טלית, הוא ביקש כיפה, הוא ברך, שהחיינו על הטלית וברך, כן, על להתעטף בציצית, ומיד אחרי זה הוא פשוט התפרץ בבכי, וכולם הבינו שרגע, משהו באמת אמיתי הולך לקרות פה. בחור זה אולי, טוב, עוד מעט הוא יוריד את זה, לא ביג דיל. ואז הוא ביקש טלפון. מיד העלו שולחן, טלפון, חיברו את הטלפון, וכולם שמעו את השיחה. הוא מתקשר לננסי או מלוני, אני לא זוכר את שמה, לארצות הברית, שיחת חוץ, וכולם שומעים, כל העולם שומע. ננסי, I'm really sorry, but Daniel, how have you been? איפה היית? איפה היית בימים האחרונים? לא שמעתי ממך.
תראה, אני כאן בירושלים, ואני... את יודעת, אנחנו קבענו, אבל אני גיליתי את היהדות שלי, לא, you're joking, you're kidding, why are you joking? למה אתה עושה כזה, למה המשחקים האלה? דניאל, אנחנו קבענו שהדברים כבר סגורים. I'm not kidding, I'm not joking, זה לא צחוק. אני לא הולך לוותר על היהדות שלי, אני ממש מצטער, נאלץ לבטל את החתונה. והיא מתפרצת בבכי, וכולם שומעים, ודניאל מתפרץ בבכי. ובאיזשהו שלב הוא מנתק את השיחה, הוא מרכין את הראש, וגואה בבכי על הדסק, על השולחן שנמצא לפני כל הקהל, ופשוט לקחו את השולחן, שמו בצד ונתנו לו קצת להירגע על הבמה. הבחור הזה נשאר שם, והסמינר נמשך כרגיל, ו2-3 לפנות בוקר. אמרו לו, טוב, אתה צריך לרדת, צריך להמשיך הלאה עם החיים, אבל הוא אומר, אני לא יודע לאן להמשיך, לאן ללכת, מה, אני תכננתי ללכת לאילת, לקבוע לעצמי ירח דבש, אני לא יודע איך, לאן דרכי החיים עכשיו מובילות אותי. טוב, אז סע הביתה להורים שלך. לא, אני לא הולך להורים שלי, הם לא יקבלו אותי ככה. הם למעשה, הפעילים של ערכים שלחו שליח להביא את התיקים, את הצ'ימידנים של דניאל, ומשם הוא הלך לישיבת תורה ואמונה בירושלים. יום אחד אומר לי הרב ואליס, אני מסתובב במקסיקו, עם אחד מהמיליונרים, מסתכל על הבניינים, על המבנים, תורם, שאולי יכול לעזור לתנועת ערכים, והנה פתאום אני שומע צעקה ברחובות שם במקסיקו סיטי אולי, אני שומע צעקה, הרב ואליס, אני מסתובב ואני מסתכל, אני רואה אדם עם מגבעת וחליפה ועם 2 ילדים קטנים בלונדינים עם פאות, ואני מסתכל עליו, אני אמור להכיר אותך? אמר לו, כן, בטח. אתה לא זוכר אותי? מי אתה? אני מהסופר, דניאל, אני מהסופר. רוב המתבוללים, בעצם אין להם שמץ של מושג מה זה יהדות, על מה הם מוותרים. בדרך כלל, הם בעצם מגיעים לארצות הברית, ורוצים טיפה להצליח. וכמובן שהנאות החיים, ההצלחה המסחררת, המטריאליזם והחומרנות והאהבות, באיזשהו שלב זה מוביל להרבה מעבר לזה, להתחייבויות משפחתיות, ילדים שנולדים, מגיעים לכנסייה לא בגלל שאתה צריך להגיע לכנסייה ויש חתונה במשפחה כזאת או אחרת. את הבן שנולד אחרי התבוללות, לא שולחים ל-Jewish school, זה ברור, האמא לא יהודייה, שולחים לפאבליק סקול, בית ספר כללי עם שוודים ונורווגים וג'מייקנים וכאלה ואחרים, ובסופו של דבר בחנוכה, כשמגיע חג חנוכה, אז הבן מגיע מפאבליק סקול, והוא מגיע עם הקריסמס טרי, עם עץ האשוח, הוא לא מגיע עם החנוכיה. אפשר בהחלט שהאבא היה לוחם קומנדו, הוא טייס וצה"ל הכשיר אותו, אבל כנראה האבא הזה לא יוכל לחזור למילואים, וגם לא הבן שלו, מכיוון שהבן שלו מזהה את עצמו כנוצרי, קתולי, בפטיסטי, מורמוני. תחשבו לרגע, אני עברתי את החוויה של להגר ממדינה למדינה ולנסות להצליח, ואתה מגיע, יושב בפאב, בר, ואתה רואה את רותי בארצות הברית, מלאני, קריסטינה, גם את בת שבע וגילה, וכמובן שהחבר'ה הישראלים לא מסתכלים כל כך על הבחורות הישראליות. הסיבה היא פשוטה, לא באתי מתל אביב לניו יורק כדי לפגוש את גילה, יכולתי להישאר בארץ. אני מחפש משהו שונה, השונה הוא תמיד יותר יפה, הוא תמיד יותר נחמד. לפחות ליהנות מחוויית השונה, אבל מעבר לזה, הרבה מעבר לזה. אני רוצה להצליח, אז אני יכול להשיג אולי עם נישואין, ואולי נישואין פיקטיביים, אזרחות אמריקאית, אולי אח שלה יסדר אותי, אולי אבא שלה, אני מחפש איזו תשתית או קרקע להצליח, אולי אני יכול ללמוד דרכה אנגלית יותר טובה. לא משנה, אני יודעי, אני אולי יחתוך אחר כך. זה מה שעובר בראשם של הרבה ישראלים, שאולי אפילו יש להם טיפה אמונה. לא נורא, אני לא אתחתן, אני לא אסחף, אני לא אגרר, אבל בסופו של דבר, הם לא חותכים בזמן, הם לא חותכים אפילו לבן שנולד להם. פשוט לא חותכים. מה שקורה זה שמתאהבים, ויש קשר, ויש דינמיקה אחרת, והזמן חולף. אתם יודעים, חז"ל אומרים שרבי עקיבא עמד והסתכל על טפטוף המים על הסלע, ואומר, אבנים שחקו מים, הוא ראה באיזה עומק
הטיפות יכולות ליצור חור בסלע, אז הוא הבין שעם הזמן, עם השנים, אבנים שחקו מים. לכן גם אני, הבור, אני אוכל ללכת ללמוד תורה, ובאמת עם השנים, לא נורא, זה יחדור, זה יחלחל פנימה. רבותיי, גם הזרה מחלחלת פנימה. גם לשם, זה הולך ל-both ways, לשני הכיוונים, אבנים שחקו מים. במקום חנוכה, אתה יכול להיות פתאום את הקריסמס, ולוח הזמנים שלך משתנה. במקום פורים זה הלואוין, ובמקום ראש השנה זה Thanksgiving, ולאט לאט אתה נכנס למין אטמוספירה אחרת. זו מין אווירה נוצרית, שאולי בהתחלה אתה מרגיש זר לה, ואתה כל הזמן מנסה להשתלב. כל הזמן, זאת הפסיכולוגיה, להשתלב, להצליח. אולי ביום מן הימים אתה כן מצליח, אולי מצליח קצת, אולי יותר. בסופו של דבר, אני טבלתי לנצרות והגעתי לכנסייה שבה היו 40% יהודים. יותר מזה. לא היה שם רק אנשים מעדה מסוימת, לא, היה שם גם כהן, והיה שם גם אפללו, וגם בוזגלו, גם מרציאנו. השואה הזאת לא פסחה על אף אחד. אני מדבר כניצול שואה, ניצול שואת אמריקה, ניצול שואה תרבותית. בעצם, גם שבאמת הצלחתי בארצות הברית, מבחינתי, ואולי למדתי טיסה, והדרכתי טייס, היו לי 8 רישיונות טייס, וקניתי מטוס קטן, אבל אפילו השלמתי את הלימודים שלי בקולג' האמריקאי, Professional Pilot Degree, וחלמתי להמשיך הלאה לנאסא, ועם אזרחות אמריקאית וחיים אחרים, אבל בדרך איבדתי הרבה, איבדתי אפילו את הנשמה. יש הרבה ישראלים כמוני שמסתירים מהמשפחות שלהם את מה שהם באמת עושים. הם מסתירים, כי הם לא רוצים לגרום אולי צער למשפחה, וגם אני לא רוצה לגרום צער למשפחה. המשפחה שלי בארץ חזרה לזהות היהודית שלה, ואני בניכר ובזרה שוטטתי כמו כבשה שחורה שמחפשת משהו אחר, לראות בשדות זרים, הדשא של השכן ירוק יותר. האמת היא אם בעבר ההתבוללות הייתה איזשהו רעיון אידיאולוגי קודם השואה, ואולי יש קבוצות שעדיין רואות את ההתבוללות, אולי התבוללות באופן לאומי, אולי עמים מקבלים לאומים, אנחנו צריכים להיות עם נורמלי עם צבא ומדינה, ואולי כך נהיה עם ככל עמים, ואולי סוף סוף יקבלו אותנו אומות העולם. הרי שזה תופח על פניהם, אנחנו יכולים לראות כאן בארץ ישראל את המצב שלנו, אומות העולם לא יקבלו אותנו, הם לא יקבלו, הם פשוט לא מקבלים. אנחנו עם נורמלי, עם צבא, עם מדינה, אבל ההתבוללות, יש לה פנים אחרות, כאלה ואחרות. אנחנו לא חייבים ללכת ולהתחתן עם אומות העולם, לא, פשוט לאבד את הזהות שלנו בארץ ישראל, זו גם סוג של התבוללות. אנחנו נהיה מדינה 52 של ארצות הברית, נייבא תרבות מארצות הברית, נהיה רגל אמריקאית במזרח התיכון, אולי נמחק מתעודת הזהות שלנו, מהלאום את היהודי. נשדרג אותו לישראלי כדי לכלול אולי דרוזים וצ'רקסים ואולי רוסים גויים ואולי בדואים ואולי ערבים נוצרים וערבים מוסלמים וכאלה ואחרים ואולי קבוצות אתניות נוספות. אבל לאט לאט גם ריח של ישראליות אנחנו לא אוהבים. גם ישראלי יש לזה קשר לתנ"ך. זה גם כן לא מוצא חן בעינינו. אנחנו משדרגים את זה שוב פעם. בלאום אנחנו רושמים 8 כוכבים, מתקתקים 8 כוכבים. זה גם ברור למה, אנחנו רוצים להוסיף 8 כוכבים בדגל האמריקאי. הלוא אנחנו רגל אמריקאית במזרח התיכון, אנחנו רוצים להביא תרבות אחרת לכאן, תרבות מערבית, שבעצם אולי תכבוש אותנו, אולי, אני תמיד בסיורים שלי, לפעמים יצא לי לשוחח עם חיילים, ברוב היהודי, אני מעביר כל מיני סיורים למיניהם, ותמיד כשיש לי קבוצות לוחמות, חיילים, אז אני שואל, תגידו לי, מי יוצא לטיול? יש איזשהו בית של איזשהו מיליונר שם, ברוב היהודי, אנחנו עומדים שם בעמדת תצפית על העיר העתיקה, והוא מגיש כיבוד לפניהם. אני תמיד שואל מי יוצא לטיול, וכל היחידה, אם זו יחידה לוחמת, זו תרבות של לוחמים, מרימים את הידיים, אנחנו יוצאים לטיול. בטח, עולם יפה, למה לא? למעשה, בחצי שנה הראשונה, כ-20% חוזרים. שם משוטטים בציריך, באזל, לונדון, אמסטרדם, ארצות הברית, ולא צריך לספר לכם על 500,000 ישראלים שנמצאים בניו יורק, ואולי מספר דומה בלוס אנג'לס, ועוד כ-50,000 ישראלים בפלורידה, ועוד 50,000 ישראלים בין שיקגו לאוהיו.
בסך הכל יש גלי צונאמי של התבוללות ברחבי אמריקה ואירופה. אנחנו יכולים לנצח את הערבים, השאלה היא מי ניצח? אנחנו יכולים לנצח את ציר הרשע ואת אחמד ניג'אד, אולי בעזרת השם, אבל זאת לא המלחמה היחידה. יש כאן מלחמת תרבויות, מלחמת זהות. מלחמת הזהות הזאת היא מלחמה חשובה לא פחות, כי השאלה היא מי ינצח בסופו של דבר. בלי למי ניצח, אוקיי? אז אנחנו איבדנו את הזהות בדרך. אגב, בואו נזכור שיהודי רשמנו בתעודת הזהות שלנו, לא בגלל שהרבי מבלז, או הרבי מסטמר, או החזון איש, או החפץ חיים החליטו על זה. לא, לא, לא. דוד בן גוריון וראש תנועת מפא"י של ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל החליט לרשום יהודי בתעודת הזהות, להקים בית לאומי לעם היהודי. אולי קצת פספסנו, אולי אנחנו כבר אפילו את ראשי המנהיגות של הציונות החילונית מראשיתה כבר פספסנו, ואנחנו מתרחקים הרבה יותר מדי. הרי אנחנו פה רגל אמריקאית במזרח התיכון. מדינת כל אזרחיה כמו אמריקה. אנחנו מייבאים את התרבות לתל אביב, לכל המקומות. אני שואל, בדרך כלל כשאני שואל לוחמים, חיילים, האם תל אביב מוגנת? התשובה היא ברורה, הסקאדים לא מגיעים לשם, הגרדים לא מגיעים לשם, לא לכפר סבא, והיא גם כן מוגנת, ולא עוד כמה מקומות אחרים, הרצליה פיתוח. זה מקומות מוגנים, אבל בעצם לא רק סקאדים וגרדים, המלחמה היא לא רק נגד החמאס בדרום ונגד החיזבאללה בצפון או ציר הרשע, יש עוד מלחמה לעשות, מלחמת זהות. ותל אביב, כפי שהיא היום, צומחת לגובה. אנחנו מייבאים את ניו יורק לכאן, משדרגים את עצמנו עם תרבות מערבית, כל מי שנוסע באיילון יוכל לראות. העתק, הדבק, אנחנו מראים up high the American flag, much higher than the American. מראים את הדגל האמריקאי הרבה יותר מהאמריקאים. מייבאים תרבות בארצות הברית, הייתי לא מזמן, הלכתי לסדרת הרצאות שם, בלב מנהטן יש שק אדום והקרבולת האמריקאית נמחקה. בן לאדן הוריד את מגדלי התאומים, אבל אצלנו יש מגדלי תאומים ואפילו לא נבנים בניינים unless הם ממש דומים, ומנסים פחות או יותר לחכות, ואני מנסה בכל פעם כשאני נוסע באזור רמת גן, לראות איפה בדיוק זה מתלבש על מנהטן, והנה, קו נטוי, מנהטן הקטנה. אתם יודעים שהמספר 7 הוא מספר של טבע. 7 כוכבי לכת, 7 ארצות, 7 יבשות, 7 ימים בשבוע, 7 שמיטות, 7 שמיטות עד ליובל, 7 שנים עד לשמיטה. המספר 7 מסמל את הטבע. אנחנו לא רשמנו תעודת הזהות שלנו 7 כוכבים. 8 כוכבים, אנחנו מעל הטבע. זה כמו ברית מילה שהיא נצחית, היא מעל הטבע. זה כמו חנוכה שזה נס. אנחנו רוצים להיות אמריקאים מעל הטבע. מייבאים תרבות שכובשת אותנו. אני זוכר שכשהגעתי לארץ לפני כ10 שנים, עוד הסרטים של היצ'קוק, כן, המסתורין על סרטי הרצח והאימה, היו סרטים של הוליווד. אפשר למצוא אותם בהוליווד, או אולי ברחובות ניו יורק. הם התחילו להיות שם, הם התחילו לצוץ שם. היום זה כבר ברחובות תל אביב. אנחנו כבר רואים מזוודות ורציחות וירקון ופשע ומה לא. אנחנו נכבשים בדרך אחרת. אין רק נשק לכבוש, יש גם מלחמה תרבותית. לא מזמן, לפני כשנה וחצי, יצא לי לתת הרצאה בכפר שמריהו, יום שישי, איזו וילה גדולה לפני קציני חיל האוויר, שביקשו לדעת מה עוד מאיים על הקיום של העם היהודי, חוץ מטריטוריה, מלחמה אסטרטגית על שטחים ואדמות, ואני רציתי להציג את מלחמת התרבויות הזאת, ואת השואה, שואת ההתבוללות, ירידה, מרידה, גלי צונאמי שדיברו ברחבי אמריקה ואירופה, שבעצם מאיימים עלינו, על מדינת ישראל, על העם היהודי, ויש פה... בסוף ההרצאה מיהרתי מאוד, רציתי להגיע לפני כניסת שבת לירושלים כדי לעשות שבת. יצאתי מהווילה אחרי השיחה הזו, והקצינים עמדו בתור ורצו לשוחח איתי, 12 קצינים מתוך אולי 30 קצינים שרצו לשוחח איתי. ואני
ממתין לקצין הראשון, אנחנו משוחחים, ומבקש ממני, תרשום את מספר הטלפון שלי, אתה יכול לדבר עם הבת שלי? אתה יכול לדבר עם הבן שלי? אומר לי קצין השני, הבת, 12 קצינים. פשוט הזדעזעתי. אפשר לנצח את כל המלחמות. השאלה היא אם לא איבדנו את הזהות בדרך. סוף סוף. בסך הכל זה לא רק תל אביב, זה גם כפר סבא וגם הרצליה, ובעצם יש פה מלחמה תרבותית, אנחנו חייבים לפקוח את העיניים ולראות שאנחנו לא נכבשים ומאבדים את הזהות שלנו. הנשיא ויצמן, עזר ויצמן, שהיה מפקד חיל האוויר ולימים נשיא מדינת ישראל, השכיל לומר דבר מאוד מאוד חכם. לא השכלנו להבין את החשיבות של היהדות בבניין עמנו. בנינו עם, בנינו מדינה, אבל לא הסכמנו להכניס את התבלין שנקרא יהדות בבניין העם. לך תסביר לנוער הצעיר למה לחיות בתל אביב ולא בניו יורק. מה, פאבים? יש פאבים יותר טובים שם בניו יורק מאשר בדאונטאון, בוויליג', עם קצת בלוז וג'אז, קצת יותר משובחים, אפילו אולי מקוריים, אנחנו רק מנסים לחכות אותם כאן בתל אביב. אז מה ישכנע את החבר'ה הטובים שלנו להישאר בתל אביב? מה, הכסף? יש יותר ירוקים בניו יורק, עדיין יש יותר ירוקים בניו יורק, מה לעשות? ואולי מה ערוצי הטלוויזיה שם? הם יותר משובחים, הרבה יותר, בשלט אפשר לנוע בין הרבה יותר תחנות. אז מה, הדמוקרטיה פה יותר טובה? אם אין זהות יהודית, אין עמוד שדרה, אין חיבור לתנ"ך, אנחנו עם בתהליך של התפוררות. מה הפלא? מה הפלא שבאים אלינו כל כך הרבה אסונות? מה הפלא שפתאום גוש קטיף נקטף? מה הפלא שפתאום אנחנו מוצאים את עצמנו כל כך חסרי אונים פה במזרח התיכון בלי יכולת להתמודד עם אויב שמכריז על האכבר, שמכריז מלחמת דת? ומאיפה נגייס את כוחות הנפש להתמודד עם מזרח תיכון כל כך מורכב, בלי אמונה? הרי הכוח שלנו זה אמונה, ועוד יותר מזה, לנו יש כן אמונה. יש אמונה אמיתית, לא אמונה שקרית. אני רציתי לגוע בעוד נקודה. למעשה, מרק טוויין כותב בהרפר מגזין בספטמבר 1899 על העם היהודי. המצרים, הבבלים והפרסים עלו ומילאו את העולם בשעון הדר ויפה, עד שהוא עם הזוהר, הם שקעו ועברו מן העולם. היוונים הרומאים הלכו בעקבותיהם, עוררו רעש עצום ונעלמו. רעים אחרים הופיעו, נשאו ברמה את לפידם לזמן מה. אנחנו נשרף באש של עצמו. ועתה, אם יושבים בצל או עבדו בכלל, היהודי ראה את כולם. עיקה את כולם. הוא היום, מה שהיה מאז, אינו מראה סימני שקיעה. לא העתה בכישורה וערנותו לא קעתה. מסקנה של מרק טוויין, כולם בני תמותה בעולם. מלבד היהודים, כל הכוחות חולפים, אך הוא נשאר. מהו סוד נצחיותו? מרק טוויין נשאר עם סימן שאלה, מהו סוד נצחיותו של העם היהודי? העם היהודי הוא עם נצחי. הכוחות חולפים. אבל העם היהודי, יש בו איזשהו כוח פנימי. עוד כותב הפילוסוף הרוסי ניקולאי ברדייב בשנת 1936, בספר משמעותה של ההיסטוריה, בעמוד 86 ו-87, הוא כותב, ואומנם לפי הקריטריון המטריאליסטי והפוזיטיבי, צריכה הייתה אומה זו מזמן לעבור מן העולם. כי אומה היא תופעה מסתורית ומופלאה, המעידה כי חיי אומה זו מתנהלים בכוח גזירה קדומה. הוא לא היה יהודי, הפילוסוף הרוסי ניקולאי ברדייב. גם לב טולסטוי יודע לומר כמה דברים. הוא כותב, הוא מפרסם את המאמר שלו ב-Jewish World בלונדון 1908. הוא כותב, מה זה יהודי? שאלה זו אינה מוזרה כפי שזה יכול להיראות תחילה. אבל נראה איזה מין יצור מיוחד הוא זה, שכל שליטי העולם שרפו, הטביעו, הוא על אפם ועל חמתם ממשיך לחיות ולהתקיים. מה זה יהודי? שלעולם לא הצליחו לפתותו בשום פיתויים שבעולם. שמדכאיו הציעו לו בלבד שיתכחש לדתו ויתוש את אמונת אבותיו. יהודי הינו סמל הנצח, ושלא יוכלו להשמידו לא טבח ולא עינויים, לא אש ולא חרב האינקוויזיציה. אתם יכולים להוסיף, ולא שואת אירופה. לא הצליחו להכחידו. הוא אשר ראשון בישר את דבר השם, הוא אשר זמן רב כל כך שמר על הנבואה ומסרה לאנושות כולה. עם כזה לא יכול להיעלם, יהודי הינו הנצחי. הוא התגשמות הנצח, כותב לב טולסטוי. השאלה היא, שעומדת בפנינו היא כזו,
גם אנשים משכילים, אנשים שבאמת לא מצאו פתרון ביהדותם, שואלים את עצמם, הלא לפני תנועת ההשכלה, היהודים היו יהודים חרדים, שמרו תורה ומצוות, האם לא היינו שנואים אז? האם זהו הפתרון? והתשובה היא, נכון, גם אז היינו שנואים. כשירדה תורה לעולם, ירדה שנאה לעולם. אז מה אם כן הפתרון? איפה נוכל, עם מה נוכל, מה מציע לנו התורה כדי לפתור את בעיית הסבל, בעיית הסבל של העם היהודי? התשובה היא, כשאנחנו מסתכלים בנביאים, הנביאים כותבים את הפתרון. הם כותבים שבאחרית הימים הוא מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. ולא ילמדו עוד איש את אחיו. תרבה הדעת בעולם. הדעת תרבה. ישעיה י"א. וכשהיא תרבה הדעת בעולם, וידעו את השם אלוהי ישראל, אז גם ולא ישחיתו ולא יראו בכל הר קודשי, הטבע של אומות העולם משתנה. הוא יהיה לא להרע. גם הטבע של הבהמות והחיות ישתנה כשתרבה הדעת בעולם, כשתוקן החטא של האדם הראשון. מה יקרה? שרשרת המזון היא לא טבע אמיתי של הטבע. זה לא הטבע המחייב. התנ"ך מלמד אותנו וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, זה חזון אחרית הימים. הרוע בעולם יימחק אפילו מעולם הטבע, מעולם החי. שרשרת המזון היא לא הטבע האמיתי. אנחנו מתפעלים להחזיר את העולם לקדמותו, חדש ימינו כקדם, כגן עדן, שמח תשמח, רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. התורה בעצם היא מין רצפט שמחזיר אותנו לתיקונו של עולם. קיבלנו אותו במעמד הר סיני. גם הטבע של יהודי, אומר הנביא ירמיה בלמד א', הוא כותב כן. וקראתי ברית, לא כברית אשר המה הפרה אותה, אלא ברית, הליבה מכתבנה, העם היהודי, הטבע שלו, הטבע הראשון, לא טבע זר, לא טבע שני, לא טבע ראשון, אלא הטבע שלו בה"א הידיעה, יהיה פשוט לא לחטוא מסיבה אחת, כיוון ש... זה כמו שאם ניתן סטייק לפרה לאכול. אם לא תאכל, זה לא טבעה לאכול. היא לא תאכל סטייק. היא לא מסוגלת לאכול. זה לא בטבע שלה, היא אוכלת עשב. כך יהודי לא יוכל לחטוא לבורא עולם ולהתנהג אחרת. זה מה שמלמד אותנו בתנ"ך. הטבע ישתנה כולו. אצל היהודי זה יהיה תרי"ג מצוות, זה יהיה הטבע הראשון שלו, הטבע האמיתי שלו. אצל אומות העולם, ולא ישחיתו ולא יערערו ולא ייסוד גוי חרב אל חרב ולא יבדו עד מלחמה. ונכון יהיה הר בית השם נישא בהרים ונכון מגבעות. זאת אומרת, נלמד מכאן שבעצם ליהדות יש חזון. אנחנו, אומות העולם, במסתורין שלהם, בנשמתם, חשים שהאמת נמצאת אצלנו, אצל היהודים. באמת, באמת, בעומק נשמתם הם חשים, למרות שיש להם דתות אחרות, הם חשים שהאמת נמצאת פה, שאנחנו מקור לכל האמת. רק מה? שכשאנחנו ויודעים והם חשים בסתר, בצורה תת-הכרתית, בנשמתם, שהתיקון שלהם ותיקונו של העולם תלוי ביהודים. כשאנחנו מכחישים את זהותנו, אנחנו לא מאירים את העולם, אור לגויים, לא מסבירים את האוניברסליות של היהדות. לא מסבירים לאומות העולם שגם הם נכללים בברכה של התורה, אלא שזה בעצם דת רק ליהודים, אנחנו דת גזעית קטנה, שבעצם היהדות ניתנה, תורת משה ניתנה רק ליהודים, היא לא ניתנה לאומות העולם. כשהם פתאום קולטים שהתורה ניתנה לתיקונו של כל העולם, וזה כולל גם אותם. אם הם ישמרו שאר מצוות בני נוח ויכירו בתורת משה, הם לא חייבים להיות יהודים, הם לא חייבים להתגייר, אין ספק שלא. אבל זה ימנע סבל, אנטישמיות לעם היהודי, הסברה גדולה, כי אז זה יהפוך אליהם עם שפה ברורה, לקרוא כולם שכם אחד בשם השם. הרי הקדוש ברוך הוא בהנהגתו, כפי שאנחנו רואים את זה היום, יצר מין מציאות נורא שאם רק את אחי אני אבקש ואני רוצה רק להחזיר בתשובה את האחים שלי אל הזהות שלהם, הרי הם נמצאים עמוק עמוק בתוך הכנסיות והמנזרים ודתות שונות ואחרות. אני אצטרך פשוט להעיר את כל העולם, לתת הסברה לכל אומות העולם, וגם הם ייהנו מזה. הם יגלו את האמת שנמצאת בירושלים. הרי הם יגלו שהאמת זו היהדות. וזה מה שכתוב. ואחזו 10 אנשים בכנף איש יהודי אחד, באחרית הימים, כן? והם פתאום יזהו, אך שקר נחלו אבותינו, לכו ונעבדה את השם אלוהי ישראל, זהו החזון של התנ"ך. אומות העולם יתחילו להתפכח, תרבה הדעת באחרית הימים. הם יבינו שבאמת התיקון שלהם תלוי ביהודים, אבל כשאנחנו לא מתעסקים בתיקונו של עולם,
מכה בנו שוט האנטישמיות, כשאנחנו מכחישים את הזהות היהודית, מנסים לחשוב אולי שבעצם יהדות זה בעיה, צריך לפתור אותה. אומות העולם מקיאים אותנו החוצה ואומרים, רגע, אתם נמהלים בדמנו? היהדות היא בעיה, אתם מנסים לפתור אותה על חשבוננו? לא, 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 אנחנו לא מוכנים, לא על חשבוננו, אנחנו לא מעוניינים. הרי אתם יודעים שזאת בעיה. כמו שניסיתי להסביר כאן במהלך ההרצאה הזו, יהודים צריכים להכיר את ערכה של היהדות, להתגאות ביהדותם ולדעת שהיהדות צריכה להאיר את העולם. יהיה פתרון, יהדות האוניברסלית, להסביר, הסברה גדולה, כן, מלאה הארץ דעה את השם, כמה אם לא היה מכסים, ואז גם האנטישמיות תימחק מן העולם. לא יהיה צורך בהתבוללות, זה לא יהיה הפתרון, זה בוודאי לא הפתרון. תודה רבה לכם.